כל החיים חשבתי, ואני גם היום חושב, שאבי אבות, האסון, וגם חלק מזה נקרא לזה הטומאה, זה 48. עד היום, הרוב המכריע של מה שקרה ב-48, לא רק שמוסתר, אלא גם מושמד. ידענו שאנחנו, על ידי המלחמה, אנחנו נקים את המדינה. ודאי, הרגנו בהם. הרגנו בהם. בלי נקיפת מצפון. חופשי, חופשי. הרגת, אז עשית דבר טוב. אני חושב על עצמי, אני הייתי מוכן להרוג. כי כך חונכתי שאנחנו בדרך זו נחסל את האויבים שלנו. מה אני אספר לה שאני הייתי רוצח? הנה, זה חיילים של אלכסנדרוני, לפי תאריכים גם. וכמה זמן אתה בעצם עובד על הסיפור הזה, מקליט אותם? זה בערך משהו כמו שנתיים. ומה, אתה בא אליהם, פותח טייפ? כל אחד מהם שדיבר איתי, דיבר איתי בבית שלו. הלכתי מבית לבית, כל אחד שלח אותי לעוד ועוד אנשים. קנטורה זה סיפור מאוד מעניין. אני זוכר את הקרב על טנטורה. זה היה קרב רציני. הכפר נמחק. טנטורה. What happened here wasn't only pushing away the Palestinians from their village. What happened here is that they did not let the Palestinians go away just like this. They first of all killed many of them.